רבותיי, שיעור נסיעה בעול, האישורים לכולם? כולם שומעות אותי? יש כאן כמה אנשים שהם מעשה רבותיי נופל עליהן העול של העיקרון של בית המדרש. אני לא רוצה להרחיב רבותיי בזכות של המצווה הזו שנקראת בית המדרש. אני לא רוצה להרחיב במצווה הזו שנקראת בית המדרש שמה זוכים לזה. איך אנשים רבותיי רוצים אחרי זה. היום באחרונותינו הערבים הדור פחד והולך. אבל רבותיי, יש דבר שנקרא נסיעה באור, וזה מצווה אדירה שנקראת בית מדרש. אני חושב שתלמדתי במה שאני אומר. רבותיי, שהמצווה הזאת תזכו כולה, ולא רק אחד ושתיים תזכבה. ובאמת מי שמבין את מעלת המצווה שנקראת בית מדרש, יבין איזה שפע רבותיי, אפשר לזכות בזה, שעושים עבודה במצווה כזאת, אחרי זה פותר הרבה בזבוזי זמן במקומות אחרים. אז אומרים רבותיי, רומזים לאנשים, וגם אנשים לקבל רבותיי שבאמת העול הזה שנקרא בית המדרש לא ייפול על קבוצה קטנה של נשים, אלא כולה תתחלק לה בזה, ויקפידו רבותיי שבית המדרש באמת יזכה רבותיי למה שהוא צריך רבותיי. הוא מזכה במצוות רבים, הוא חייב רבותיי להיות בחד ובאדם של מסגד שליח. היום אני רוצה רבותיי עדיין בעניין של הפרשת חלה, לגרוע עוד כמה דברים קטנים שעודות סיימנו בהם, ולאחר מכן אני אכנס לנושא של פת, העניין של פת עקום, העניין של חדש. אני בעיקר גם את השיעורים האלה לבקר יותר בידי ההלכה על מנת שיהיה הלכה למעשה. רבותיי, דיברנו בשיעור שעבר על חלה. אין חיוב להפריש חלה אלא בעיסה שעשייה מחמשת מיני דגן, שהם רבותיי כפי שעברנו חיטה, טהורה, כוסמת, שיבולת, ג'ואל ושיפור. חיוב הפרשת חלה חל רק בעיסה שראויה רבותיי לבוא לידי לחם, כמו שנאמר רבותיי במשנה במסכת חלה פרק ראשון, אין חיוב חלה אלא בלחם דכתיב שכתוב ואוכלכם בלחם הארץ. ועיסה רבותיי שלשו אותה ביין או שמן או ביצים או דברים דומים, ואין בה רבותיי מים בכלל. שימו לב, מדובר בעיסה ששלשו אותה ביין או שמן או ביצים או דבר דומה לזה, ואין בה רבותיי בכלל מים. כלומר כל הגישה שלה הייתה אוי יין אוי ביצים אוי מיץ טבעי ממש, סחוט טבעי, ולא היה מים כלל בגישה. עיסה כזאת רבותיי מפרישים חלה בלי דרכה. להלכה רבותיי עיסה שנלושה בבית פירות במקום מים, אם יש בה רבותיי מעט מים, שימו לב, מעט מים, לדברי הכל היא חייבת לחלה. חייבת הכוונה רבותיי בהפרשה. ואם אין בה מים, אז כתוב במשנה מסכת חלה מה שאמרנו במסכת חלה, שהיא חייבת לחלה שהיא קרויה רבותיי לחם. כך נאמר רבותיי בפרק הראשון של מסכת חלה. ואף על פי רבותיי שבפירות אין מחליטים ואין חיוב חלה אלא בדבר שבא לידי חמש מצה כמו שאמרנו, לא הקפידה התורה רבותיי שתבוא העיסה לידי חימוץ, אלא שתעשה העיסה מן המינים שבאים לידי חימוץ. ולכן רבותיי חייבת חלה שהיא לא שם, כמובן העיסה שהיא לא שם בבית פירות חייבת רבותיי בחלה. אבל רבותיי שימו לב, מפרישים בלי ברכה.
הוא מביא את זה רבותיי רבנו יעקב בעל הטורים בשם הרמב"ם. זה הראש רבותיי רבנו אשר היה לו ספק בזה, והוא כתב שטוב להיזהר לא ללוש שיטה במי ביצית בלבד ולא מים. למה? כדי לצאת רבותיי מידי ספק. וכן רבותיי כדאי להיזהר ללוש במי פירות שהם לא משבעה משקים. שבעה משקים אתם יודעים מה סימנם. שבעה משקים רבותיי שהם למעשה מביאים רבותיי לידי טומאה. כלומר אם יש בעניין של דבר שטיפולו במשקה משבעה משקים אלו חייבים רבותיי נטילת ידיים לפני שנוגעים בדבר שנטבל במשקים הללו. נגיד אם תפוח עץ או פרי או כל דבר טבול בכזה משקה, חייבים נטילת ידיים ולא ברכה לפני שמברכים על אותו דבר שטבול במשקה ואוכלים אותו. המשבעה משקים רבותיי סימנם ידוע יד שחת דם, שזה רבותיי יין דם שחת, כפי שידוע שמן, חלב, טל ודם רבותיי דבש ומים. אז אלה המשקאות רבותיי היא לערב עמהם אחד משבעת. כלומר אם יש רבותיי עיסה שלשו אותה רבותיי בני פירות שהם לא משבעה המשקאות האלה רבותיי, צריכים רבותיי מאוד להיזהר בזה. ואז מה צריך לעשות? צריכים להשתדל לערבב עם אותם משקאות אחד משבעה המשקי שאמרנו כאן, או יין או מים או שמן או חלב או דבש. למה? שימו לב, כיוון שאם הניסה הזאת לא מעורבת עם אחד מהמשקאות הללו אלא לשו אותה עם פירות שהם לא משבעה משקי, אז כמו שאמרנו היא לא הוכשרה ולא מקבלת טומאה, ולכן אי אפשר לשרוף את החלה. אף על פי שרבותיי ידוע רבותיי בעניין הזה רבותיי שהיום לא נותנים לכהנים לאכול את החלה בזמן הזה כשהם מתים כל הכהנים. אז רבותיי מה קורה? צריכים לשרוף אותה. וכאן במצב רבותיי שלא מעורב עם אותם משקים אחד משבעה משקים, אז זה גם עשו רבותיי לשרוף אותה. ולכן למה? כי היא לא ראויה לקבל טומאה. אם היא לא ראויה לקבל טומאה אז אי אפשר לשרוף אותה, את הפרשת חלה. ולכן רבותיי צריכים ללוש את הניסה גם עם מים כדי להכשיר אותה רבותיי לקבל טומאה. ואם שימו לב לשה בני פירות או ביצים בלי מים, למעשה החלה הזו רבותיי לא הוכשרה לקבל טומאה והיא טהורה. שבני פירות רבותיי לא נחשבים משקה שמכשיר רבותיי לקבל טומאה. ואם כן רבותיי חלה הזו טהורה ואסור לשרוף אותה. לאכול אותה כהן גם לא יכול לאכול אותה רבותיי, שאנחנו רבותיי רובנו הגדול מהם מתים וטמא אסור לאכול תרומה טהורה. ומה צריך לעשות רבותיי? ניתן את זה לכהן קטן שעדיין ברוך שלא נטמא. ייקח רבותיי לכתחילה אסור ללוש רבותיי ניסה למי מתים בלבד בלי מים. כלומר מי שיקח רבותיי קמח וננסה רבותיי לעשות את זה עוגה רק שאישה תנפה זה עוגה רק רבותיי עם ביצים בלבד, או שימו לב, או עם מת פירות בלבד שהם לא משבעה רבותיי משקים. זאת אומרת אם תלוש אישה רבותיי חלה עם מת פירות או עם משקה בלי מים שאין בזה רבותיי לא יין, לא מים, לא שמן, לא חלב או לא דבש, אז רבותיי למעשה יש כאן בעיה עצומה. החלה הזאת רבותיי אי אפשר לשרוף אותה כי היא לא הוכשרה לקבל טומאה ואסור לשרוף אותה, היא קודש. וגם לאכול אותה אי אפשר לכהן כי קרובנו הגדול מהם מתים רבותיי. ולכן רבותיי צריך מאוד להיזהר לכתחילה לערבב רבותיי עם מים או אחד משבעת המשקים בקמח של החלה, שאז יהיה מוכשר לקבל טומאה ויכול רבותיי
טובה בעזרת השם בהפרשת חלה. אני רוצה לשאול אתכם אנשים שאלה, הדבר הזה ידוע לכם? אגב, היו נשים היה קצת בקרב שאני הרי לא מבין אנחנו כאן מבינים בלאכול אותו, לא מבינים בלהכין אותו. אני מבין את זה בזבנים. תגידו לי, יש כזה מצב שנשים רבותיי, יש כזה אפשרות שאישה רבותיי תעשה, או שמעתם כאלה מצבים, שאישה עשתה רבותיי עשתה איתה רק מקמח ומקצה פירות בלבד, שלא בישיבת משקים? יש כאלה דברים? או עם מקצים בלבד? בלי מים? בלי מים. מרגרינה זה כמו שמן. אז עכשיו שימו לב, אני שמעתי הרבה שלום, אבל אני מקווה ששמעתי יודעות כולם, כן, הבנתם? הבנתם מה שאמרנו? רבותיי, אם אישה אותה אישה, שימו לב, שתיזהר רבותיי שהאישה הזאת יהיה מעורב במים, או אחד בשבעת משקים, הכוונה יין, או דבש, או חלב, אם זה עוגה חלבית, או שמן, רבותיי, על מנת מה? כי אם תעשה רבותיי אישה, שתהיה רבותיי ממיץ פירות טבעי שהוא לא בשבעה משקים, פירות טבעי בשומן, או רק עם ביצים בלבד, או עם ביצים ומיץ פירות טבעי שהוא לא בשבעה משקים, רבותיי יהיה כאן בעיה, כי ההחלה אסור לצרוף אותה, כי קודש ולא מוכשרה לקבל טומאה, היא לא נשמעת. ולכל אלה אפשר לתת אותה כי כולנו תנאי מתים. זה ברור לנו? עכשיו זה ברור? רבותיי, במרגרינה יש שמנים, יש שמן, אבל שוב פעם, אני מציע תמיד להוסיף מים. למה? כי לך תדעו רבותיי, אם תמיד רבותיי באמת החדש באותו סוג שמן ראוי, מובן? אז תמיד רבותיי לא להסתבך, כדאי להוסיף מעט מים איתה. זה ברור? איזה כמות? כן. מה עם הכמות? הכמות של המים, כמה? רק שנייה, זה ברור לכולם? או יש שאלות? מה כמות המים? המורים שואלים מה כמות המים. מה כמות המים? שימו לב רבותיי, אפילו מעט מים זה כבר רבותיי מוכשר לקבל טומאה. מה כמות הקמח? לא משנה, אבל ברור רבותיי, כמות הקמח זה להפרשת ניסה. רבותיי, כמות הקמח רבותיי, זה קמח שמחייב הפרשת חלה, עם ברכה או בלי ברכה. מובן? עוד קילו רבותיי, 666.6, שזה עם ברכה, או רבותיי כמו שאמרנו, שמפרישים חלה בלי ברכה, מקמח במשקל קילו 614.3 או קילו 230. ברור? ושם מפרישים בלי ברכה. עד כאן ברור? עכשיו מים, לשים רבותיי אפילו מעט מים, על מנת שיהיה רבותיי לא לקבל טומאה, ואז אפשר לסלוף את החלה. עד כאן דברים ברורים? כן, אבל אני רוצה להמשיך. יופי. עוד כמה נושאים רבותיי בנושא חלה. אם ירצה השם, שתתבונן בהם רבותיי בצורה מלאה. ביום שבת רבותיי, ביום שבת קודש, ההלכה היא רבותיי שעשו חכמים להפריש חלה בשבת כדרך שעשו רבותיי להפריש תרומות ומעטפות בשבת. אבל כל זה משנה במסכת ביצה, דף ל"ו עמוד ב', ושם רבותיי הגמרא בדף ל"ז מרחיבה בעניין על דברי המשנה. וחז"ל אמרו רבותיי שצריך אדם להסיר את זבדו בערב שבת להפריש חלה. אתם יודעים רבותיי שמנהג הקהילות בערב שבת, אם תפתחו את הסידור רבותיי, סידור התפילה, אם תפתחו את סידור התפילה, אתם תראו רבותיי שבסידור התפילה רבותיי אנחנו קוראים, נוהגים רבותיי לקרוא בקהילות ישראל, חלק מהקהילות, חלק גדול, את המשנה בערב שבת רבותיי קודש, ושם אנחנו במה מדליקים קוראים שזה משנה רבותיי ממסכת שבת, במה מדליקים ובמה מדליקים,
הדברים צריך אדם לומר לו בתוך ביתו ערב שבת עם חשיכה, להזכיר את הבית, יסתנתן ערבתן הדליקו את הנר. ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין להסביר את הוודאי, ואין מדבירים את הכלים, ואין מדליקים את הנרות, אבל להסביר את הבית ומערבים וטובים את החמים. שימו לב רבותיי, חז"ל אמרו כאן במשנה שאדם צריך רבותיי להזכיר ולהזכיר את ביתו בערב שבת, רבותיי שיזהרו לפני שבת להפריש תרומות ומעצמות ולהפריש חלה. ביום טוב רבותיי מותר להפריש חלה מניסה שלה שהותה באותו יום, שכיוון רבותיי שבאותו יום חל חיובה. וחכמים הרי הציעו רבותיי ללו שיסה ביום טוב ולאפות ניסה כדי לאכול פת חמה, ולכן רבותיי ביום טוב לא גזרו על הפרשת חלה. ואם רבותיי האישה לשה מערב יום טוב, הכוונה לפני שנכנס יום טוב, ושכחה להפריש חלה, אז כזאת חלה רבותיי אסור ליטול אותה ביום טוב, אסור להפריש ביום טוב. למה? כי הייתה צריכה להפריש קודם תצאת יום טוב. ממה הציעו רבותיי להפריש חלה ביום טוב? רק מעיסה שלה שהותה רבותיי באותו יום. ואז רבותיי מה תעשה אישה בכזה מצב שהכינה רבותיי נגיד עוגה, או רבותיי הכינה פת בערב יום טוב, לפני כניסת יום טוב, ושכחה להפריש חלה, מה תעשה? רבותיי, אפשר לאכול באותה כיסה, באותו הכוונה פת, ולהשאיר רבותיי קצת ליום המחרת, שכבר אחרי יום טוב, ואז רבותיי ממה שנשאר להפריש חלה. ככה אומר רבותיי הרמה, וכל זה איפה? לא בארץ, זה רק בחוץ לארץ. רק בחוץ לארץ אפשר לעשות רבותיי את השיטה הזאת, ישכחו להפריש חלה בערב יום טוב. לזכור רק בחוץ לארץ אפשר לאכול ולהשאיר קצת, ולמחרת יום טוב להפריש ממה שנשאר חלה. ולמה בחוץ לארץ? שאמרנו בחוץ לארץ רבותיי החיוב זה לא מהתורה, הפרשת חלה, אלא למה תקנו שלא תשכח וזוכרים תורת חלה לישראל. אבל מה יעשו רבותיי בארץ ישראל בכזה מצב? אם עשו איסה ואפו פת, עשו איסה ואפו פת זה יום טוב, ושכחו להפריש חלה, כוונה בערב יום טוב, ומגיע יום טוב והם רוצים רבותיי לאכול, מה יעשו? בארץ ישראל רבותיי אין תקנה אלא רק בשיטה הזאת, שמה תעשה אישה? תרוש עוד ניסה ביום טוב, כן? ותצטרף את זה ביחד עם שתכין את המאפה, את הפת, תצטרף את זה לפת שהיא לא הפרישה ברקת אחד, ותפריש מאותה אישה גם על מה שלא הפרישה לערב יום טוב. עכשיו שימו לב, בשבת מה יעשה? בשבת רבותיי אם שכח להפריש חלה מערב שבת, מה יעשה? רבותיי, אם זה בחוץ לארץ, שימו לב, שם רבותיי הפרשת חלה אמרנו חיובה לא מהתורה, אלא רק חכמים רבותיי תקנו שלא תשכח תורת חלה, אז יכול לאכול בשבת ולהניח להשאיר חתיכה פה ביום טוב ולהפריש במוצאי שבת. אבל רבותיי בארץ ישראל אין תקנה בשבת רבותיי, ואי אפשר להפריש אפילו לא במחשבה, ועל כן צריך כל אדם רבותיי להיזהר בערב שבת ולזכור להפריש חלה קודם בצד שבת רבותיי. עכשיו רבותיי, מה שאמרנו שבחוץ לארץ אם שכח רבותיי להפריש בשבת וביום טוב הוא ישאיר חתיכה וממילא להפריש במוצאי שבת או במוצאי יום טוב, צריך רבותיי בחוץ לארץ שהחתיכה שהוא משאיר תהיה חתיכה רבותיי שיוכל להפריש ממנה חלה וישאר לו ממנה גם כן עדיין חלק של חלה שהוא חולי, זאת אומרת אחרי שהוא מפריש שישאר לו חלק מהחלה רבותיי, חלק שנזכר לעין ולא שישאר לו פירורים. למה? כלומר שיפריש מחלק לא קטן, מחלק כזה שעדיין אחרי שהוא מפריש יישאר לו חלק שרואים אותו ניכר בעין. אז כמה זה ברור? ברורים ההבדלים בחוץ לארץ ישראל? זאת אומרת רבותיי, אם שכחו להפריש חלה מפת לפני ערב שבת אין שום תקנה, אי אפשר לאכול אותה בשבת. אז במוצאי שבת רבותיי תחייב תישאר שלמה ואז עד אפשר רוצה להפריש ולאכול. זאת אומרת תזכור, אין תקנה רבותיי אם לא הפרישו לפני שבת, ואפילו במחשבה
שנודע בו עוד אבי וחודשים של כל ישראל, הרי ניבא לקיים מצוות הפרשת חלה, אם זה איתה, מן האיתה, ואם זה בת, מן הבת. לתקן את שורש מצווה זו במקום עליון, ויהי נועם אשר אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כולנה עלינו, ומעשה ידינו כולנהו. רבותיי, דבר גדול הוא לומר תמיד לפני כל מצווה ייחוד. כך לימד אותנו הרי הקדוש. רבותיי, על פי תורת הקבלה, ורבותיי דבר להסביר לו, שאדם רבותיי מייחד רבותיי בשם כל ישראל, שם השם, וצריך ושליטה, בשם כל ישראל, נחזר הכוונה וכולל את כל ישראל רבותיי במצווה, זה זכות אדירה. ולכן טוב לומר רבותיי את הנוסח, לקדש שם שמיים רבותיי, בקרב כל ישראל, בייחוד חוץ שביך ושליטה, ואורך חיים ושעות חיים ושלום רבותיי, ומזכה רבותיי ומחזיק לנו כל ישראל. ואחרי זה נועשים את הברכה, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר קישרנו מצוותיו וציוונו להפריש חלת תרומה. ואחרי הברכה, רבותיי, אומרת האישה על אותו חלק שהיא הוציאה והפרישה, הרי כבר אותו חלק אומרת האישה על אותו חלק שהיא הוציאה והפרישה, הרי כבר אותו חלק רבותיי שהיא הוציאה להפרשת חלה, היא אומרת הרי זו חלת תרומה. ושמים את זה רבותיי בתנור בוער על מנת שאותו חלק רבותיי יצטרף, כיוון שהיום אנחנו בני מתים ואי אפשר לתת לכהן. ורבותיי, עד טוב, ובזה נסיים את עניין הפרשת חלה להיום, ויעבור ויגש לעניין אחר, בעניין נוסף, של פת תקום, של פת בכלל. רבותיי, אחרי הפרשת חלה, טוב לומר, את התחילה הזאת, יהי רצון בפניך, השם אלוהינו ואלוהי אבותינו, שהמצווה של הפרשת חלה שעשיתי תתקבל כאילו קריאתיה בכל פרטיה ובעיסוקיה, ותחשב הרמת החלה שאני מרימה כמו הקרבת קורבן שהוקרב על המזבח שנתקבל ברצון, וכמו שלפעמים הייתה החלה נתונה על הכהן והייתה זו לקבלת עוונות, כך תהיה כפרה לעוונותיי ואני אהיה כאילו נולדתי מחדש, נטייה מחטא ועוון. מקשיבות לי כולם? עכשיו אם יודעת אישה רבותיי שהיא פגמה באיזה עוון מסוים או באיזה עוונות מסוימים, אתם שומעות אותי? אז כאן שהיא אומרת נטייה מחטא ועוון, היא יכולה לפרט גם, ובעיקר מחטא פלוני או מעוון פלוני, כן? הבנתם? כאן יכולה לפרט, היא אומרת כאילו נולדתי מחדש נטייה מחטא ועוון, ואם רבותיי היא מודעת לאיזה פגם שהיא פגמה או חטא מיוחד שהיא רוצה רבותיי לתקן אותו, או שרוצה לתקן ולא צריכים לתקן, אז היא תאמר ובעיקר מחטא ועוון פלוני, וכשם שהיא ממשיכה על אחרי זה, וכשם שהיא מקיימת מצוות חלה בכל ליבי, כך יתפרו רחמך לשומרנו מצער וממכאובים כל הימים, אמן. שמעתם? יופי. רבותיי, זה ייחוד לפני הפרשת חלה, ותפילה רבותיי בבחינה אדירה אחרי הפרשת חלה, וברור רבותיי שבחינת צבאות ישראל הקדושות עושה רבותיי רושם גדול בכל העולמות, עכשיו אני רוצה בשבתכם להיכנס לעניין של מה שנקרא בישולי גויים ופת עקום. אבל לפני שאני אגע רבותיי בעניין הזה, אני רוצה לגוע בעניין שנשאלתי וקשור גם בזה, בעניין של דיני חדש, איסור חדש. שואלים רבותיי, שאלו אותי מספר נשים בדיוק את העניין של חדש, מה זה האיסור של חדש, ובעניין הזה אני רוצה לגוע. שימו לב, כתוב בתורה בויקרא, תביא כאן חומש שם, יש לי קצת קלקות הבא, בבקשה, אני אבוא לי כאן חומש, תראה שלהם אפילו, דברים שבכתב, תחיל כל מיני כתב,
אז תכף תלמודי חומש, ואנחנו נקרא את זה מן הכתב.
או שחר שנעשה רבותיי לקבועה, כגון ביה, לבנה וכדומה, שנעשה רבותיי לקבועה חדשה לפני תחילת ליל י"ז בניסן. שמענו שזה רבותיי שימו לב. מה זה חדש? תקשיבו טוב עכשיו. כל קבועה שרבותיי נשרשה בקרקע, כוונה ששורשי הקבועה נשרשו בקרקע אחרי יום ט"ז בניסן, אסורה עד לאחר החומר הבא. עבר יום החומר, כוונה יום ט"ז בניסן הבא, היא מותרת. בין אם כתבו אותה, בין אם עדיין מחוברת לקרקע. עכשיו שימו לב, כל קבועה שזרעו אותה לפני פסח והיא נשרשה בקרקע לפני יום ט"ז בניסן לפני החומר, אז מיד רבותיי יום העומר שבא אחריה הוא מתיר אותה, ואז היא מותרת מיד אחרי ט"ז בניסן. למה שהתירה התורה את הקבועה הזאת שנקראת עומר אף על פי שטרם גדלה, שהעומר רבותיי קורבן העומר בזמן הזה רבותיי שבית המקדש חרב יום ט"ז בניסן כשהוא עובר זה מתיר את כל הקבועה. איזה קבועה? קבועה שהגיעה רבותיי להשרשה. אז בואו רבותיי נחזור ונבין מה זאת אומרת רבותיי בקבועה חדשה. זאת אומרת רבותיי, אם יש קבועה שהיא נזרעה לפני, הכוונה נזרעה רבותיי ונשרשה בקרקע אחרי ט"ז בניסן של שנה מסוימת, היא רבותיי אסורה עד העומר, עד אחרי העומר של שנה הבאה. בואו נצא לכם את זה עכשיו בחוש בפועל. נאמר רבותיי שזרעו השנה, שנת תשנ"ו, זרעו חיטה, והחיטה הזאת רבותיי לא השרישה בקרקע אלא רק אחרי ט"ז בניסן שנת תשנ"ו, או זרעו אותה אחרי ט"ז בניסן תשנ"ו, או יכול להיות שזרעו אותה לפני ט"ז בניסן, אבל עד שהיא השרישה בקרקע זה היה אחרי ט"ז בניסן. אותה רבותיי קבועה יעשו לאכול ממנה עד ט"ז בניסן תשנ"ז, שיעבור כל היום, ורק בליל י"ז בניסן תשנ"ז יהיה מותר רבותיי לאכול ממנה או ממוצרים שנעשים בה, שנעשים ממנה, כיוון שאז למעשה עבר יום העומר וזה מתיר אותה. ואם יש השם יבלב את המקדש במהרה בימינו, אז אחרי קורבן העומר עצמו אפשר לעשות אותה. זאת אומרת ביום ט"ז בניסן תשנ"ז יהיה רבותיי אחרי הקרבת קורבן העומר, אם יש השם ונזכה לבלב את המקדש לאכול ממנה אחרי הקרבת העומר. עד כמה זה עובד לכם? זה עובד? מוזר, זה כבר עובד, לא מרגיש. מובן לכם הדבר? מובן? מובן הדבר? יופי. עכשיו בחוץ לארץ רבותיי שעושים שני ימים חד משום ספק של תחילת החודש כפי שידוע, נוהג איסור חדש עד תחילת ליל י"ח בניסן. כלומר בחוץ לארץ רבותיי יש איסור חדש עד מתי? עד שעובר יום י"ז בניסן, שלפי על חוץ לארץ יום י"ז בניסן נחשב כספק של ט"ז בניסן, ואז בחו"ל חדש זה עד ליל י"ח בניסן, כיוון שיום י"ז הוא ספק של ט"ז. אז תקראו את זה באופן עכשיו. איך אנחנו נדע הלו, הייתה כאן שאלה כאן פנימית, תעלה את התשובה למישהו בגלל פנימי מסוים, אני ממשיך הלאה. עד כאן הבנו את העניין של חדש. איך נדע שזה חדש? מה? איך נדע שזה חדש? זה מה שצריך רבותיי השגחה. לכן רבותיי צריכים משגיחים. פה הבעיה לא החמורה, פה בדיוק הבעיה.
להתייחס לעניין של פת. תראו, היום בפת יש הרבה בעיות. מלבד פת עקום, וכדאי שנראה את הבעיות הרבות שיש כאן. הלחם, כיצד עושים אותו היום? אני מדבר רבותיי על פת של פרטה, לא של בעל הבית, פת רבותיי של מאפייה. הלחם עשוי רבותיי מבצק של קמח. גם פת של בית עושים אותה תנועה. אבל בבית אתה יודע מה אתה עושה. במאפייה צריכים לבדוק. נוהגים רבותיי לעשות את הפת, את הלחם היום, מבצק של קמח שעשוי רבותיי מחיטה או משעורה או משיפון. להרבים מזה מים, שמרים, מלח, ולפעמים גם חומרי טעם ושומן. יש אנשים רבותיי שטסים מחוץ לארץ, והם חושבים, שימו לב, שהוא קורא לעצמו ציון דתי, והוא חושב רבותיי שהוא יכול מחוץ לארץ להיזהר בכל מיני מאחרות, אבל השם ירחם, הוא מתיר לעצמו רבותיי לאכול לחם. הוא אומר לך, מה בעיית הלחם? כלומר, שימו לב, הוא קורא לעצמו רבותיי שומר מצוות, אבל מה? הוא חושב רבותיי שבחוץ לארץ הוא לא יאכל מאכלים, כל מיני תבשילים וזה, שגויים, ודאי שזה כל מיני רבותיי, השם ירחם, כל מיני רבותיי, טרפות ועיתויים, אבל מה? הוא חושב שלחם יכול לאכול, איך הוא אומר? זה רק לחם. אז רבותיי, תדעו לכם, שלא תהיה טעות רבותיי, בחוץ לארץ רבותיי, מלבד הרבה בעיות נוראיות, ידוע רבותיי שלהרבים בהרבה ארצות שומן חזיר עם העיסה. מובן מה אני אמרתי? להרבים רבותיי שומני חזיר עם העיסה רבותיי. וכדאי רבותיי לזכור את זה, ושידע האדם מה הוא אוכל חס ושלום. אז שימו לב, לכן כאן אני אומר, את הפת שעושים היום נוהגים לעשות מחיטה או משעורה או משיפון, כשמערבים, וזה במאפיות, עם מים, שמרים, מלח, ולפעמים גם חומרי טעם ושומן. בארצות הגויים, השם ירחם, הם מערבים שומן חזיר. את הבצק רבותיי עושים בתנור, עד שנוצר ממנו הלחם. כפי שאמרנו, הלחם יכול לעשות בבית פרטי, אצל אדם פרטי, פת של בעל הבית, והן על ידי מאפיות שמייצרות ומוכרות אותו לציבור. היום רבותיי מייצרים אותו, את הלחם, כמו שאמרנו, במאפיות גדולות, באופן תעשייתי, עם מכונות רבותיי, אוטומטיות, משוכללות מאוד. ותהליך הייצור רבותיי נעשה בדרך כלל מאותם פחים שאמרנו אחרי שמנקלים אותם, ומוסיפים אליהם שמן, שמרים, מים, מלח, ויש כאלה רבותיי שאמרנו שהם גם נוהגים להוסיף סוכר או שומן צמחי, שזה או שמן או מרגרינה. מערבבים רבותיי את כל החומרים האלה ביחד בעיזה ולשים אותם עד שנעשה בצק. את הבצק נוהגים במאפיות להשאיר שיצפח בטמפרטורה מושרת עד חמה במקצת, ואחרי זה מחלקים ומעגלים את הבצק אלה שעובדים שלה במאפייה לתנועת לחם או בשלסים, תבניות של לחם, ומאשרים את הלחם שוב עד שיצפח, ועובדים את זה בתנור חם, ובעזרת חום האפייה הופך הבצק שלא ראוי לאכילה ללחם שראוי לאכילה. היום רבותיי בתעשייה אנחנו מבחינים בסוגי לחם שונים. בדרך כלל בלחם השגרתי, הכוונה שלא נעשה באפיות מיוחדות, יש סוג לחם שנקרא לחם לבן, הסוג לחם שנקרא לחם שחור, שהוא למעשה לחם כהה. וידוע שהקירות של הלחם ממה נובעת? היא נובעת רבותיי מהקמח, שככל שהקמח רבותיי כהה יותר, הסימן זה שהוא מכיל רבותיי אחוז גבוה יותר של סובים. הלחם הלבן עשוי מקמח בשיעור באחוזי תחילה נמוכים, שזה בדרך כלל 60% עד 70% תחילה. הלחם הכהה
מה שנקרא תאית, ולכן הלחם הלבן הוא יותר דל במה שנקרא סובים, חלבונים, ויטמינים ותאית. האיכות של הלחם תלויה רבותיי בטיב האפייה, בטיב הקמח. לחם רבותיי שנעשה על ידי מאפיות הוא מסובב רבותיי לסוגים שונים, ושמכירים אותם היום בשבטים. סוג הלחם, הטעם, הגודל, ודברים דומים לזה. למשל אנחנו מכירים לחם אחיד לחם לבן רגיל, לחמניות שונות, לחם חי שעשוי לחיטה מלאה, סוגי פיתות, סוגי חלות רגילות, חלות מסוכות, בטטים, כל מיני סוגים שאתם ודאי מכירים. יש גם רבותיי סוגי לחם שנקראים רבותיי לחם גלוטן, שאפויים לקמח גלוטן. אותם רבותיי סוגי לחם שהם רבותיי לחולי צליאק, כרסת, שירפא לכל חולה בישראל. וקמח רבותיי, קמחים רבותיי מסוגים שונים, שאפויים רבותיי מסוגי קמחים שמכילים סוגים ושבטים. יש רבותיי לחם שמיוצר מקמח שיפול מלא, שמשמש מזון לסוגים מחלות קיבה ונעיים. יש רבותיי, שימו לב, לחם שיפול. בחרתנו לכל העמים, אותנו ורצית